שלם הלוחם שמענה מיקרה, וגשקן איזה מיקרה, בכדאי נורא במדרבת פאקן ביוחון, אך המשה, את להיווי המשה בחזיה נוחון, חדי הפסיכה ומשמיאנה אל דאו החורזה, ואת להיווי בחלת על הקט מוסיין, מוסויינו חייה לוחון. אך את יתוך כל יום התלושי בה, את לנחה תוניתה, גוחורזת תוניים כובשה. ואהה תוניתת אדיו, בגנין מולחמתו, וכתותו, ואת להיווי מן מריה עליה, בתשמיתונה, ובשקליתון פדע מנו, ומסויה על חייה לוחד. שמו אילה שקלך תוסרה מנרחשה, ין מנרג'בה. מריאם ואחונו רמן, בה השיטה מן בר סחסטה את מדרשייתה, את יהבילון מניחתה קטלה ירחה את קטה. בה המניחתה תחיומה מריאם ורמן, שסגירון מחדד מודלה את פלטי לחדרה גומשה. מן בר תשקלון פססה מן בבה וימה, וקורקזלון גענה ושקלון מחולטה ומייה וכל מנדית לזם בתהווה, ונשקלון בבה וימה ושביקלון פשנה ופלוטלון אל אורחה. פלוטלון אורחה מן ביתה חדיה ופסיכה, מן בר רבה דרחקלון מן ביתה גשו קיבה אל גלאלה ואילנה, וטרה שעפירת על אילנה. אין את כל טרה בזמרה ולחקלה בסימה וחהווס פרישה, אך אין כל חה את לילישן את גענה. מריאם גזילה חקנה וגודקנה חטרה רבה שעפירה. מרה רמן אחוני גזידכי אהה ספרתה, תותלה יוקנה את תורסתו למן גלאלה וזלקה סורה את קסה. תלשיק אהה את לזעיה. וחזי דחי גשוקה לה לכל גיבה בהשיירותה ובנטרה לה לקנו. רמן קורבנה לקנה את ספרתה, וספרתה שורי לה בסרחה וצ'רצ'ורה. אך תאין מארה לה רחוק מחה, אהה ביתי לה. ואנה זיינה, לשוקן שקלטלון, אהה ביתי לה, אהה עטרי לה, חוש מחה רחוק. מריאם מרה רמן רחוק מנו, שוק לה. חזיק מה ג'ארו בלת לפייש מוכרו הביתו ובורבזה זיו. אין אהה טרה, אה פרמו ילה, המאכנן כמה גריק ג'רבך לשקלה, זדקן, רבה דוסי ותחתי מרי רמן, ושווקלון לקנה ונפלון לאורך, ואני מליה מן אוג'אבה. חשלון רבה אורך, ואני חדיה מרי רמן מריאם, דנה וארלה ואכנן לבודאי בגנן, דיווך כפיני. רבא דוסי ותאחוני מרה מריאם, וטולון גוגלה ופתחלון סופרי מליאמי חולייתה בסימה את וטה וימה קטה. מן קמת שערי לחלה סולילון סלוטה, ומן ברד פרקלון מריאם בילה את ג'מה קטטת לחמה את מפילה ולערה. מרה רמן שווקלון מריאם אתי טרה ואכלילון, ושווקלון וחשלון מדרה, ווילון כולה היומה בחדרה קורב על גנטת שמשה שורילון בדיארה. ותפקלון בידו כאתחלון גזילון אלפייד שכוונה בלי גלה בולה מנדני פרטוחה את לחמה.
غزي مريم مري رامن كل بلاخنا كلخا طينة لخا قطة لخمة بشقورة من جانة وكل بوارنا جوخداقنا كما خباننا وكشيرة هرد أخدي سبرتا بكشيروتا بنطاري والقنو وزايو إن أني طيري ورجبي هتخبر موينا هما أخنن برناشا كما جاركها وخبانة ومخبطانة ومهمنة قبيتا وأمتا سبب ألها يواني لديتا وبرميتا بجزودا من دني طيري ورجبي أها قيتي وقتلي هيوي بت مخبيتنا وخا شيرا سورة أختي لم بتخارة من ليلة دي لم بتخارة من موت كتابة نشقلته ما القاريتا دولا كليتا غدا سنونيتا سور تخليتا قلنا اتلا جوبت لاي جاو ايتن اربا زاي قلنا بنيتو لا منتونا دولا كليتا بريشة ستونا اها طيرا مليهونا شنايه لي بدمية يونا كل من ماخيل طيرا اها اتلقناها قم آلها وبسي مرابا وتلهيوي مصوية لي خيالوخون وبسبارن بخادوتا وصلامتوتا مدري خزختب خطوضالي شاو عد بتايلي وشوقنوخم شينا